זמן בסוגריים, זמן קורונה. נונה אורבך, הרצאה ליהת, אפריל 2020. בחודש האחרון, שמות הימים התפוגגו לאיתם, ואני ממש צריכה להתאמת לזכור מה שמו של היום הזה עכשיו. הזמן נמדד מאור השחר ועד החושך. הזמן נמדד בציוט ציפורים ראשון, באור אפור, ותנים רבים בלילה בוודי, וגם כמה חזירים שמרחב המחיה שלהם גדל והם הופכים פחים ברעש רב לפנות בוקר. אני מבקשת לפרוס ולשתף במחשבות שמתפתחות לאורך השבועות האחרונים על מצב חיים מיוחד במינו ויוצא דופן שבו אנו שרויים. זמן בסוגריים. אנחנו יודעים אולי איך זה התחיל, אבל לא ברור מתי ואיך ייסגרו הסוגריים האלו ואיזו השפעה תהיה לתקופה הזו עלינו. חלק מהמחשבות כבר פורסמו באודיו ובכתב בקבוצת המטפלים ובקבוצה שלי ביקורי סטודיו בפייסבוק. אציף כמה נקודות באופן כרונולוגי בהן חשבתי וכתבתי אותן. ייתכן שחלקן יורגשו כעתיקות, כי כל כמה ימים משתנה החוויה וההבנה. אנחנו ב-going on being. אני מזמינה אתכן לטייל איתי את השביל הזה ומודה על הטיול המשותף. בסוף יש זמן לשאלות, לשיתוף, ומה שלא נספיק, הבמה של ביקורי סטודיו וקבוצות השונות תהיה פתוחה לכל דיון שיצוץ. אז מה זה טיפול ממרחק כאשר לא נפגשים עם מטופל בסטינג הרגיל באותו חלל? מתוך זה מתחדדת השאלה המיוחדת שלנו, מה זה טיפול באומנות ממרחק? ואיך דווקא האומנות בזמן הזה יכולה להיות מקלה ומשמעותית? אציג קודם כל את נקודת המוצא שלי. יש כל מיני מטפלות באומנות. אני נמנית על אלה ששפת החומרים היא המסד בעבודתי. זו השפה המרכזית שלי ועליה נבנה ונשזר העולם הפסיכולוגי והעיוני שלי. אני מצטטת מספרי האחרון סטודיו טוב דיו. אני מגדירה טיפול באומנות מנקודת המבט של פעולה חומר. משמעויות הבחירה המתרחשות במרחב הן מרכזיות. מעניין אותי איך הגוף מבטא בכוריאוגרפיה לא מודעת את התהליך האלכימי שעובר על הנפש. אנחנו רואים את זה יום יום בקליניקה, כיצד הגוף מוצא דרכו המדויקת דרך פעולות בחומר, המבטאות אמת עמוקה ואותנטית של היוצר. יחסי הגומלין בין הכוריאוגרפיה הזאת, החומרים, הפעולות, המחשבות והרגשות, הם אמת מטאפורית פואטית מדויקת של חיינו. אם כן, טיפול באמנות הוא ביטוי מסונכרן של כל אלו, ובאופן מעורר השתאות מגלה תהליכים נפשיים רבי פנים בדרך לאינטגרציה ולהחלמה. כלומר, כשאני לצידו של מטופל, אני עסוקה קודם כל בפעלים שמשרתים אותו ובתהליך. אני שמה לב בעיקר לאיך ופחות למה מצויר, לפחות בשלב הראשון. איך הוא מצייר את זה? מהי שפת הגוף? איך הוא גוזר היום לעומת שבוע שעבר? אני מתעניינת כיצד החומרים משתנים ומקבלים סימנים דרך פעולות הגוף. איך נוצרת העבודה מבחינה פנומנולוגית? מהותית זו נקודת ראות חשובה מאוד לכל מנהלות הסטודיו, גם אם הן אינן מטפלות, למורה, לגננת, גם לאימא. בלי פרשנויות, בלי התערבויות, רק תשומת לב פנומנולוגית, איך פועל כל ילד. משום כך, כמטפלת ששפת האם שלי היא שפת החומרים, הזום בשבילי הוא בעצם מאוד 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 רחוק, הוא הפוך. אבל נשאלת שאלה נוספת והיא, מה בעצם עושה את הטיפול הטרנספורמטיבי? אז זהו, שזה לא בהכרח החומר. מה שעושה את הטיפול זה הקשר. ומה בתוך הקשר? מה שעושה את הטיפול זה שאני מסכימה להחזיק אדם זר לי, חדש בעולמי, בתודעה, בתודעתי. זה אומר שאני יוצרת מגירה לאדם מסוים בנפש שלי. להחזיק מישהו בתודעה, זה אומר לאהוב. מטופל שמרגיש שיש לו מקום בתודעתי, יענה לרוב בצוק העיתים כמו עכשיו, לקשר גם במעט חומר, באין חומר, גם אם אנחנו לא בסטודיו, גם אם יש סביבו אחים קטנים שמתרוצצים סביב המסך, או אמא שמקשיבה מהצד. אתם עומדות מול כל מיני מצבים מאוד מורכבים שמתנגשים בסטינג ובעצם מבטלים אותו. הסטינג קצת מתפרק כי הזמן אינו זמן רגיל. אבל הסטינג אינו חשוב כשלעצמו. הוא הרי כלי שהמצאנו.
ואפשר לשאול עליו שאלות מהמקום החדש, אבל זה אולי לאחרי הקורונה. אבל עכשיו, איך נסייע בכל זאת? מה הכי חשוב? הדבר החשוב בעיניי הוא לשמור את המטופל בתודעתי, גם אם זה עקמומי ומגושם, וגם אם המשפחה שלו עושה חינגה סביב הזום. זה לנסות לשדר באופן ברור לילד, לנערה, שהיא נמצאת בתודעתנו, ובאמת אכפת לנו לפגוש אותה בכל צורה, בהתאמה ובהגמשה אישית לכל אחד ואחת מהן. קצת קשה לשחק בכאילו סטודיו עכשיו. זה הזמן ליצירתיות וחשיבה מחוץ לקופסה. על החזקת המטופל בתודעתנו נכתב בשבוע השני של הקורונה. אנו מחזיקים את המטופלים שלנו בתודעה בין הטיפולים, גם אחרי שנפרדנו, ועכשיו גם ממרחק פיזי כפוי. זו תופעה חשובה ביותר בכל צורת טיפול, ואני מצטטת מתוך סטודיו טוב דיו. גם המטפלת, כמו האם, נושאת את זיכרון הסיפורים וההתרחשויות של הטיפול ואת החיים בסטודיו. גם המטפלת מכוונת להיות במצבי רברי שמעלים יצירתיות, אותנטיות ומהות עמוקה של כאן ועכשיו. ואכן, כמטפלות, אנו מופקדות על זיכרון הטיפול כאשר אנו נושאות אותו לכל אורכו. למה זה חשוב? כאשר זולת בעולם מחזיק אותי בתודעתו, ואני מאמינה לו שהוא אכן עושה זאת, זה נחווה כתחושה שאני קיימת. זה מה שחווה מטופל מוחזק בתודעת המטפל שלו. זו איכות של חוויית רשות, רשות להיות. עכשיו יותר מתמיד, כאשר טווח האיתותים שיש לנו מול ועם מטופל מאוד הצטמצם, כי אנחנו לא בסטודיו ביחד, יש לזה עוד יותר משמעויות וצורך בדיוק. זה יכול להיות איתות כמו הודעה, מה שלומך, תרצה להיפגש אונליין, או שולחת לך תמונת נוף שהזכירה לי אותך. סימנים קטנים כאלה שנובעים מהחזקת המטופל בתודעתי, ללא שימוש שלי בו בגלל החרדה שלי, בלי צורך בלתי מבוסס שלי להניק במרכאות, זה כן עובר וזה כן נוגע. שידור של החזקה בתודעה עובר ועובד. אבל עם כל אחד ואחת זה אחרת, במינון, בסגנון ואם בכלל. זה אינו משהו טכני, זה דיוק לתוך לב הטיפול. אז איך שומרים ומבטאים את שמירת המטופל בתודעתנו היום? היו כמה נסיעות בחיי שחפפו למצבים לא מתאימים בטיפול, וזו לא הייתה חופשת קיץ חוקית במרכאות. עם שני ילדים סיכמתי שביום ובשעה הקבועים שלנו הם ישבו ליד השולחן בבית ויעבדו כמו בפגישותינו וידמיינו שאני איתם. מה הייתי שואלת, אומרת וכו'. הבטחתי וקיימתי שאחשוב עליהם ממש באותו הזמן. היה הפרש של 8 שעות ועמדתי בזה. להפתעתי בחזרתי התברר שזה היה משמעותי ומעצים. ילדה אחת אף אמרה לי, את באמת היית שם, הרגשתי נונה, וזה מה שאמרת לי בלב שלי. כנראה שנוצרה הפנמה מזורזת של דמות המטפלת באופן שלא ניתן היה לנחש מראש. במקרה אחר התכתבתי במייל עם מטופלת בוגרת במשבר. היא שלחה צילום בנושא שנקבע מראש, ואני הגבתי בצילום משלי. גם כמה שורות נכתבו הלוך ושוב. התהליך הכמעט יומיומי כלל צילום אובייקט רחוק מביתה, ולכן היא הייתה חייבת לצאת החוצה, ואז לשלוח לי מייל ולחכות לתשובה. זה בהחלט תמך בטיפול וביכולת שלה לנהל את עצמה באופן עצמאי יותר. ההתבוננות המשותפת בחזרתי על הדיאלוגיות הצילומית שלנו שהוצגה במצגת שהכנתי לעבודותינו, הייתה מרגשת ותמכה בהמשך הטיפול והאמון. ויותר מכך, היכולת שלה לטפל בעצמה בזמן הזה העצימה אותה מאוד, והטיפול הסתיים בהצלחה רבה אחרי כמה חודשים מוקדם מהצפוי. תהיתי אם זו אולי תגובה של כעס על הנטישה שלי, אך התברר שמכיוון שהיא נאלצה להיות הרבה יותר אקטיבית כאשר לא הייתי, זה זרז את התהליכים. לאורך השנים גם הבנתי שהצילום הפך להיות חלק משמעותי מחייה. היצירה ככוח וביטוי במצבי לחץ. ויקטור פרנקל הגה את ספרו "האדם מחפש משמעות בגטו". אנשים בתנאי לחץ הרבה פעמים מגלים יצירתיות רבה. אני מאמינה גדולה בתנאי הגבלה, בצמצום.
הצמצום הוא אבי ההמצאה. ולכן מתוך המצוקה הזו אנו אמורות להיות גמישות ולחשוב על כל מטופל כשלעצמו ואיך אנו מעבירות את המסר המיוחד לו שהוא שמור בתודעתנו ויש בנו caring כלפיו שאכפת לנו. השאלה היא מה הוא צריך עכשיו ואיך ניתן באופן יצירתי לעשות זאת וגם לא ליפול למלכודת הסטודיו ולתרגם באופן נוקשה את מה שהיה שם לבית עם ארבעה אחים וכלב ואימא חודרנית. במקום זה לשאול את עצמי, מהו הדבר שהכי נחוץ למטופל הזה שלי? מהו השדר, המטאפורה, שתעביר לו שלא באמת נעלמתי, שלא שכחתי? לא חייבים לעבוד עם חומרים. הוא יכול להראות לנו איך הוא קופץ לגובה, כי על זה הוא יתאמן כל השבוע. כי אי אפשר לצאת. זה ממש לא משנה. אז נזיז הצידה את הכלים הרגילים אם הם לא מתאימים, נתגמש, נהיה יצירתיות, ונבין שזו גם הזדמנות לגדילה מקצועית ממשית. ולצד זה, בואו נחשוב רגע גם איך ניתן להשתמש בהבנת החומרים שלנו, במיוחד בימים אלה. כמה מחשבות ורעיונות, איך החומרים בימים האלה יכולים לעמוד לצידנו. ואם תקבלו את העיקרון, ניתן להפעיל אותו על כל דבר אחר. ההרצאות שלי בנויות על תצפית שהחלה בשנות ה-80 כבר. זו תופעה ששמתי לי הלב מזמן והיא משרתת אותי הרבה שנים גם כאומנית. שוחחתי על כך עם לילך גלקין והיא גם זיהתה תופעה כזו. מניסיוני ומניסיונה יש משמעות לכמות ציורים שאדם יוצר בטיפול ביחס לכמה זמן יימשך הטיפול. נשמע קצת מופרך, אבל בכל זאת 300 ניירות יהיו יותר יעילים וזרזי טיפול מ-30. יש מטופלים ששמעו ממני את המשפט, אם תציירי דונם ציורים תוכלו לסיים את הטיפול. אז תציירי בבית הרבה ותקדמי את התהליך. הנפש שלך יודעת את הדרך. למה זה כך? ההשערה שלי היא שיצירה של סדרות ורצפים משפיעה על המוח מבחינה זו שהוא מאבד ומעכל ומבנה את הרגשות והאינפורמציה עם כל צעד, עם כל פסלון וציור. ולכן מסע של 30 ניירות או 300 זה מסע שונה. ראו זה פלא, אפילו לא היינו שם ולא פירשנו וזה קורה. אכן, התהליך מתנהל אורגנית גם מתוך עצמו והנפש יודעת את דרכה ומפלסת אותה בדייקנות. אז מה המקום שלנו פה? מעורר מחשבות, לא? מציעה שנדבר על זה אחרי הקורונה. ולכן, אם תצליחו ליצור מצב של יצירת סדרות, כנראה שיתרחשו הדברים הבאים. עבודה בסדרות היא כמו המטרונום של הלב, כמו הנשימה. המקצב מרגיע ומכיל את הפלט שמתנקז לאיתו החוצה. אין ציור אחד יפה שיש לציירו ויש נחת. המוח והנפש של המטופל ימשיכו כנראה להתארגן גם בלי הפירושים והנוכחות שלנו. החומרים יעשו את שלהם וילד או נערה שיצליחו ליצור סדרות כלשהן יוצרים לעצמם במו ידיהם מטרונום פנימי עצמאי ומיטיב של החזקה ואף ריפוי. התהליך עושה ויוצר את עצמו מתוכו. ולכן כדאי לתת אמון בתהליך שלהם גם מרחוק, ולא רק כברירת מחדל. זה תפקיד מרכזי שלכם כעת, להחזיק באמון מרחוק בתהליך המטופל. זו גם העצמה מאוד גדולה שאתן מאפשרות, מזמינות את הילד להיות תרפיסט של עצמו ולנהל את ההתקדמות שלו הרבה ביוזמתו. זה גם תהליך של ענווה וקיול המקום המדויק המקצועי שלנו ביחס למטופל ונתינת אמון בנפש שיודעת את דרכה. ואתן עדות פעם בכמה ימים להתפתחות המפליאה הזו. תיקייה, יצירת מיכל לעבודות שנוצרות בימים אלו בבית היא יצירת סייף פלייס. עידית כהן שוב פרסמה בקבוצת המטפלים איך ילדה שלא רצתה ליצור נענתה ברצון ליצירת תיקייה לכל ציוריה החדשים עד שהן תיפגשנה שוב. היא ישנה עם התיקייה מתחת לכרית שלה. כלומר, היא יצרה לעצמה סייף פלייס שהוא גם טליסמן, קמיה, שמסייע לה להמתין. במו ידיה היא יוצרת לה את הכוחות הפנימיים שמגולמים בניירות ובתיקייה ובטקס שמירת החפץ מתחת לכרית. הילדה כנראה לא יודעת זאת, אבל זו שיטת ריפוי שנהוגה הייתה במרוקו. לרשום פתק עם שאלה קשה ומפחידה,
ולהטמין אותו בטליסמן מתחת לקרית, ושהחלום ימצא את הפתרון. הילדונת הזאת מבטאת בנפשה ארכיטיפ אוניברסלי שבוודאי אינו מוכר לה. ולכן כל צורה של סדרה, של הרבה, של כמות עשייה, של רצף תתאים, קומיקס, יצירת עולם קטן מפלסטלינה בתוך קופסת קרטון גדולה מהסופר, שתתפתח לפחות לאורך שבוע, אולי גם תיעוד בצילומים, בסרטונים, כתיבת סיפור, מחזה, כל דבר. ואז בשיחה איתכן, הילד יראה וישתף. ואתן תתפעלו מהעקביות ומהשפע. זה ייתן אישור והכרה שמה שהוא עושה בעצמו, במו ידיו, מאוד מאוד חשוב וטוב. למי שיש את רוח החומר, שתחפש באינדקס של קרח ג' את המושגים סדרה ורצף. הטיול בספרים יעורר השראה. והנה הגענו לטקסט מהימים האחרונים, עוד עיכול בדרך הקורונה. אני רוצה להתייחס לעניין החושים והתחושות והמרחק הכפוי. מיכל אבס כתבה פוסט מאיר עיניים על המרחק שנוצר כשלא כל החושים שלנו קולטים את האדם איתו אנו נמצאים. מיכל היא גם מרפא בעיסוק, כך שנושא החושים מאוד טבוע עמוק אצלה. אני מצטטת כמה משפטים מהפוסט שלה שכדאי לקרוא את כולו. זה מתסכל ומאכזב ולפעמים ממש מעצבן, כי יש פגישה בלי פגישה. זו אשליה שהיינו ביחד, אבל זו תחושה של ריחוק במקום קרבה. היעדר המסרים הלא מילוליים ולא מודעים יוצר אי הבנות. מחוות שהיו מעבירות מסר של אמפתיה, שותפות, הכלה, לא מגיעות אל המטופלים. בשל הקושי לעשות אינטגרציה חושית באמצעים הללו, אני ממליצה לנסות להתמקד בחוש אחד, חוש השמיעה. בשיחת טלפון פשוטה יכולים לעבור הרבה גוונים של הקול. המיקוד עוזר לקשב ומאפשר מרחב לקולות, שתיקות, מקצבים שיוצרים עומק. עד כאן מיכל, ואני רוצה להוסיף משהו. בלימודי טיפול באמנות בבוסטון היה לי מורה אחד שאני לא זוכרת את שמו, שדיבר הרבה על חושים מהכיוון של קליטה ושידור. לתואר שלנו אז בשנות ה-80 קראו Expressive Therapy, כי היינו אמורים ללמוד ולהבין מהם החושים החזקים שלנו בקליטה ומהם החושים החזקים שלנו בשידור החוצה, ואז להבין גם מי הוא המטופל. למדנו לכן מעט טיפול במוזיקה, בדרמה, בכתיבה וכו'. והוא אמר כך, שלא תחשבו שיגיעו אליכם יותר מדי מטופלים שממש מתאימים לטיפול באמנות. זה די נדיר. אצל כל אדם יש כל מיני דגשים, אבל קודם כל אתם צריכים לזהות את האופנים שאתם קולטים ומשדרים דרכם. וזה עשה לי סדר משמעותי. מתחילת עבודתי שמתי לב, גם אם באופן עמום, להעדפות הקליטה והשידור של מטופליי. וזה הוריד ממני מראש את הצורך להתעקש על עבודה בחומרים. גם כמטפלת צעירה מאוד, שיחקתי בכדור במסירות במרכז הלמידה בו עבדתי, הדלקנו ביחד מדורה בחצר, והזמנתי שק אגרוף שנתלה במרכז החדר הענקי. היה מקום, אז למה לא? מה אני אומרת? שכולנו על איזה טווח של אופני שדר וקליטה ועדפות כאלה ואחרות. האם אני כבר יודעת מה הכי נוח לי? האם אני מזהה את איכויות המטופל שלי שעד כה נענה בפשטות לסטינג הרגיל? מה הרצף שלו או שלה? אז איך ואיפה ניפגש? אז נקווה שנגיע בקרוב לחלק השני של הסוגריים, ועד העתיד העמום הזה, זה זמן טוב ללמוד את עצמנו מחדש, את היכולות והגבולות והעדפות שלנו, של משפחתנו ושל מטופלנו. זה זמן ליותר דיוק והעמקה מקצועית. אז נעשה מה שאפשר. וזו כמובן הזדמנות לשיעור בענווה והכרת תודה.